נדבר על סלנג צבאי. כן. המילה אחי. כן. מה יש לך להגיד עליה? טוב, קודם כל, אחי זה לא מילה צבאית ב... זה התחיל אבל בצבא, לא? זה בלי ספק התחיל בצבא. קראנו בשנות ה-90, לא שמעו את זה קודם במקומות אחרים. זה מפגש כזה של אנשים צעירים, שזה בא גם קצת אחויה, קצת ערבי. השפעה ערבי? כן, כבר כן. בתנך אגב יש אחי במשמעות לא אח... כן? המסע, כן. נכון, יש הרבה אחי באותה אתה, משמעות. השלום אתה אחי... כן, הוא פוגש גם את יוסף שם, את הרועים, נכון, חיים. נכון, נכון. יש הרבה אחי שהוא הסיבה לא... הסיבה לזה מאוד פשוטה. אח וחבר זה מילים נרדפות. צריך להבין, אני אגיד להם משהו מאוד מאוד כללי על השפה. השפה מנויה על אחד היסודות המרכזיים של התפתחות שפה, היא המטאפורה, הדימוי. זה ברור. דימוי קיים, השפה מתפתחת בדימויים, כלומר, אתה לוקח מילה קיימת, ואתה מרחיב את המשמעות שלה באמצעות דימוי. תמיד זה בדרך כלל דימוי שילך מהקונקרטי אל המופשט. עכשיו, שני יסודות המרכזיים של דימויים בשפה, הם הגוף והמשפחה. עכשיו, הגוף זה אני, ולא ניכנס לזה, אבל זה נקרא embodiment, שימוש במונחי גוף לתיאור או לדימוי מונחים שהם מעבר לגוף. כמו מה? כמו ראש הממשלה, כמו על יד ימינו, כמו עין צרה ועין רעה. בואו לא ניכנס לזה, כי אנחנו לא נצא מזה. והמשפחה? המשפחה זה המקום שלנו בחברה האנושית. זה לשם הולכת האחווה. אז אב זה גם אב בית דין, ואב הגדול, ואבינו שבשמיים. כן. והם, הם כל חי, הם הבית, וכדומה. וגיסנו ככה. כן, וגם אחינו. ואחי. והאח הוא החבר, הוא האדם שהכי קרוב אליי, כי הוא בן הדור שלי בעצם. ומכאן נולד אחי, אנחנו יודעים את זה, brother, אצל האפרו-אמריקאי, ברודרהוף, וברזרהוד, ופרטרניטה, זה אחווה, מילה אחווה, זה האח, הקשר של האחים, שהוא כבר הרבה מעבר לאח ביולוגי, וכאן אחי, הוא מאוד מאוד טבעי, חבר שלי, אבל זה קרה בצבא וזה התפזר החוץ. אבל צריך להבין שהצבא בסלנג, יש סלנג צבאי פנימי, שאתה אחרי, גמרת את הצבא, אתה לא צריך אותו כבר. יש סלנג צבאי שהוא סלנג שהצבא הוא הסוכן שלו. זאת אומרת, מגיעים לצבא מהדרום ומהצפון, מסוציו-אקונומיות שונות, מעדות שונות, מגיעים, מתחילים, וכל אחד מביא איזשהו דברים שהוא השתמש בהם בסביבה שלו, וזה תופס הלאה, ואחר כך שגומרים את הצבא או יוצאים לחופשה, זה מתפזר חזרה בארץ, וזה כנראה מה שקרה לאחי.